בברכות שהקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל, כתוב, ונתנך השם לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה. מה הכוונה של הברכה להיות לראש ולא לזנב? ההחלטות של האדם הן נקבעות מהראש שלו, ממקום שהוא חושב. הרגליים הולכות לאיפה שהראש מחליט. הידיים מתנועלות למקום, לוקחות דברים שהראש מחליט. אז יש פה משל שאומר שכל עם ישראל הוא כמו גוף אחד של בן אדם, ויש חלקים בגוף שהם ראש, או שכל העולם כולו הוא כמו גוף אחד שלם, והחלק של עם ישראל הוא להיות הראש. דיינו שמה שעם ישראל מחליט, העולם עושה. זה נקרא להיות לראש ולא לזנב. והיית רק למעלה ולא תהיה למטה. ופעם שמעתי מאבא, מהרב אליהו, הסבר. כולנו מכירים את הסיפור על יעקב אבינו, שיעקב מגיע לבית אל, למקום, לבית השם, ואז הוא מפחד מכל מיני חיות רעות שיש שם. אז הוא מניח אבנים מראשותיו. האבנים שומרים את הראש שלו. אז הרב שאל, מה זה יעזור? אם תבוא חיה רעה, ותראה מישהו שרק הראש שלו מוגן באבנים, אבל הגוף שלו חשוף, הייתי תטרוף אותו. מה הרוויח הבן אדם? מה זה מועיל? והוא ענה שאם יש אדם בריא, ונגיד בא החיה ונשכה לו יד, אבל הראש עובד, הוא עוד יכול לקום, לנצל, להשיב מלחמה שערה, אבל אם המלחמה פגעה בראש, גם עם כל הגוף שלם, הוא לא שווה כלום. לכן יעקב שומר על הראש, ואדם תמיד צריך לדעת, לשמור על הראש שלו. לשמור עליו לא רק ממכות, אלא לשמור עליו מהרבה דברים אחרים. כי אם יש לאדם מחשבות לא נכונות, גם יש לו גוף מאוד חזק ויפה, אבל עושה שטויות. הכי חשוב לי לשמור על הראש, שהראש יהיה שלם. שיהיה לכם שנה טובה, ותהיו לראש ולא לזנב. אמן.